יש פה גם גברים, גברים. ביניהם הבעל שלי בני שהגיע לאירוע הראשון, ועל זה מגיעות לו מחיאות כפיים. כן. שנה חדשה בפתח, וערב חגי תשרי, אווירת חג של התחלות חדשות, זמן גם לחשבון נפש בדת היהודית. רגע לפני שנביט קדימה לעבר השנה החדשה, ונסתער על העשייה, החלומות, הברכות, האיחולים והתודות, זה הזמן גם לעוד מבט אישי על מעמד האישה. כמאה שנה חלפו מאז ניתנה לנשים זכות הצבעה ונפרצו הדרכים לעולם המסורתי הגברי. ניתנה לנו הזכות הטבעית שלנו להשמיע את קולנו, להיות חלק שווה בשווה בעולם. כל יום יש התקדמות, יותר נשים מנהלות, יותר נשים מדעניות, יותר נשים בתפקידי מפתח. לצד זה אנו שומעים על כך שנשים עדיין מרוויחות פחות מגברים במעמדן, עדיין מתקיים סחר בנשים. לצערנו גם כאן אצלנו בישראל, כותרות העיתונים עדיין מדווחות על נשים שנרצחו בידי בני זוגם ועל האלימות נגד נשים במשפחה ובכלל. לא פעם אנו שומעים על גברים מצליחים, אך איזה גבר, ובאותה נשימה על נשים חזקות שמדביקים להם את שמות התואר, נרשעת וכו'. עדיין אנו נלחמות בשדים ובסטיגמות. כיום נשים עובדות, מפרנסות, מנהלות, טייסות, לוחמות, או כפי שאמרה בטי פרידן, אנחנו רק מתחילות לדעת למה אנחנו מסוגלות. כך לצד זה, עדיין מצפים מנשים שנשאר לגמרי לבד במטבח, בבית, נבצע את התפקידים המסורתיים לבדנו, ובעצם נוצרה סופר-וומן חדשה. מצד אחד נוצרה התקדמות בכל נושא מעמד האישה, אך מצד אחר נדמה כי אנו מתקדמים שני צעדים קדימה, ולפעמים צעד אחד אחורה. שנחשוב לרגע, זה רק 100 שנה בערך למהפכה הנשית, אחרי מאות שנים של שליטה מוחלטת של גברים. אנו כאן, בחלקת האלוהים הקטנה שלנו, ברעננה, ניסינו בשנה החולפת לתת מענה לחלק מהנושאים הללו, לחזק את הנשים ביישוב שלנו, להעלות את המודעות למעמד האישה, לייחודה, לגופה, לבריאותה, לבעיותיה ולעוולות שנעשים מדי יום. השתדלנו כל חודש מחדשי השנה ליצור תוכן אחר ולטפל ולתת מענה, להעלות את המודעות, להיות מקום לדיון ותמיכה. ברצוני לתת סקירה ממש קצרה של השנה החולפת שעברה לנו ביף. חודש ינואר היה חודש ברעננה בנושא העסקים. מועצת הנשים שיתפה פעולה עם מנהלת העסקים ברעננה, ובמסגרת חודש העסקים בעיר קיימנו פאנל בנושא יתרונות הניהול הנשי בחברות וארגונים. בפאנל השתתפו 5 נשים מתחומים שונים, איריס שטארק, דניאלה ריינבנבך, דינה סנדבק, ענת בירן, אפרת דובדבני. חודש פברואר היה חודש בנושא המנהיגות. מועצת הנשים התכנסה ושמענו את הרצאתה של גברת שחף ויינר בנושא דיבור מול קהל ואומנות העברת המסר בדרך למטרה. חודש מרץ, יום האישה הבינלאומי, הקרנת הסרט גט, ואחריו שיח עם הבימאי נסים דיין ושחקנית ובימאית הסרט רונית אלקבץ. חודש אפריל, חודש סביב נושא יום השואה, קיימנו מפגש של מועצת הנשים העירונית והרצאה של סולי אורמן בנושא חייהם של הנשים בשואה. וכאן המקום להודות למנהלת הפעמונים ניצה, שפתחה לנו את בית הספר. כאן המקום גם לציין שבמועצת הנשים יש 3 קבוצות, כל אחת עוסקת בנושא אחר. יש קבוצה בנושא בריאות, קריירה ומשפחה. במהלך חודש זה החלו הקבוצות להתגבש. בחודש זה גם ארזו מועצת הנשים העירונית וילדי גן ציפורן חבילות מלאות בכל טוב
החבילות הועברו לחיילי צה"ל, ומי שהוביל את הפרויקט הזה זו שני דיאמנט, ומגיע לה גם למה תפרויקט קטן. חודש מאי היה חודש העצמאות, שיתוף פעולה עם המחלקה להשכלת מבוגרים בעיריית רעננה, וכאן המקום להודות לציפי עוז, מנהלת המחלקה. בחודש זה קיבלנו הצצה ליהדות בזווית נשית באמצעות הרצאה של גברת שרה בק, אשת תקשורת מרתקת, שהמסורת בצד המוזיקה משחקים בערבוביה בחייה. שרה בק שיתפה אותנו בחייה באמצעות הרצאתה, קול באישה תקווה. בהרצאתה סקרה את מקום השירה הנשית בהיסטוריה היהודית, דרך דוגמאות מאז ימי התנ״ך ועד לעת הנוכחית, והוכיחה כי השירה הנשית פורצת דרך ממרים הנביאה ועד ליהודית רביץ ונעמי שמר. במהלך החודש נערכו שני מפגשי ערכות של מועצת הנשים לקראת יום הבריאות בחודש יוני, ומפגש בנושא תכנון יום קריירה שיועד לאוגוסט. חודש יוני היה חודש בנושא בריאות. יום בריאות במרכז קהילתי לב הפארק. הרצאה מעניינת הייתה שם של דוקטור אולגה רז, סדנאות שונות בנושא ההנקה, תטא הילינג, ריקוד החיים, התעמלות בונה עצם. בנוסף, החברות בקבוצת בריאות גייסו תורמים לארוחת בוקר והתענגו על ארוחת בוקר מלחם ארטיזן, בית הגבינות, נביאות, שוקרה, ננה, סופר אחד ועוד. מטרת יום הבריאות להעמיק את הקשר בין גוף ונפש וחשיבות השמירה על דרך חיים בריאה. זה המקום להודות לקבוצת בריאות והמובילה שני אנקרי. בחודש יוני היה לנו אירוע נוסף, אירוע תרמה של מועצת הנשים עבור מרכז הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. הקרנת הסרט סגורות, שהסרט עסק בחייהן של הנשים בכלא נווה תרצה. בסיום הסרט היה שיח עם הבימאית ליאת מר וגברת רוני קארו, קצינה בכירה בשב"ס ומתנדבת במרכז הסיוע. המטרה של הסרט הייתה גם להעלות את המודעות, וגם כשגבר נמצא בכלא, אשתו ומשפחתו יבקרו אותו באופן קבוע. את האסירות ברוב המקרים הגברים ינטשו, מה שמוביל את הנשים בכלא לשקוע בבדידות ובעצב. במדינת ישראל יש כלא אחד של נשים, לעומת 31 בתי כלא של גברים. הסיבה לערב ההתרמה שבחרנו את המרכז לסיוע, גם להעלות את המודעות וגם בגלל הנתונים המדהימים, אחד מתוך שלוש נשים תעבור פגיעה מינית במהלך חייה, אחת מחמש תעבור אונס, אחת משבע נפגעת מגילוי עריות ואחד משישה גברים יעבור בחייו פגיעה מינית. למועצת הנשים חשוב להגביר את המודעות לנושא הכאוב, להעלות למודעות את היקף התופעה, והערב בעצם העמיד בפנינו תמונת מצב עדכנית הדורשת שינוי. במהלך חודש אוגוסט נערכו שני מפגשים של מועצת הנשים בנושא תכנון יום קריירה שהתקיים בחודש אוגוסט. קבוצת משפחה וחברות נוספות של מועצת הנשים ערכו סיור בבית בנצ'י במטרה לסייע ל-48 חיילים בודדים, מתוכם 8 חיילות קרביות. גייסנו תרומה של 5,000 שקלים. גייסנו מהצוות שתעזור לנו ברכישה של פריטים לשדרוג חדרי השירותים בבית בנצ'י. ובנוסף היו גם חברות באותו אירוע שהתנדבו וסיפקו שירותי כביסה לחיילות בסופי השבוע. והיום התבשרתי על ידי אחת החברות כאן שהיא גייסה תרומה נוספת של 5,000 שקלים לבית בנג'י. ומגיע לה מחיאות כפיים ולשניין. באוגוסט, לא מזמן, היה יריד עסקים קטנים כחלק מפעילות משמרת לילה. אירוע משותף של מועצת הנשים, מנהלת העסקים העירונית ואגף התרבות. האירוע היה ברחוב זרחין, עומדו שם דוכנים עם תכשיטים, עיצוב פנים, אדריכלות, בגדים, תיקים, מסאז', טיפולי יופי, תמרוקים וכו'. זה המקום להודות לקבוצת קריירה שהובילה את זה, ואת המובילה סיגל שי, גם פעילה מרכזית במועצת הנשים, מגיע לה הרבה מחיאות כפיים. הגענו לספטמבר, הרמת הכוסית לשנה החדשה. כפי שאתם רואים, אנחנו מארחים בארכיון ההיסטורי רעננה. שיתוף פעולה עם הגברת רחל ריינשטיין, המנהלת של המקום, מנהלת הארכיון.
בחרנו במקום חגיגי זה כדי לחשוף את הפנינה הזאת בפני נשות העיר ולהכיר גם קצת את ההיסטוריה של רעננה. בחודש אוקטובר המטרה היא של מועצת הנשים לסיים את הפרויקט של שדרוג בית בנג'י. בנובמבר, היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, כולכם תתייצבו באירוע. זה יום שאנחנו מתכוונים, כן, יש תאריך, תקבלו מיילים, חובת התייצבות, זה היום בעצם הכי חשוב של מועצת הנשים, שזה יום המאבק באלימות. ביום זה אנחנו נקווה שגם בעזרת ראש העירייה, אנחנו גם נעיר את בניין העירייה, נעיר באלף ונעיר בעין. יוקרן הסרט, בתוכנית אני כבר אומרת מה יהיה, אני אגיד רק חלק מהתוכנית, לא את כולה. יוקרן הסרט כביסה מלוכלכת, סרטה של יעל שרר, עיתונאית ופעילה חברתית, ובימאית הסרט, שעוסק בסיפורה האישי. נערה נורמטיבית, בחורה יפה, גדלה בכוכב יאיר, שרתה בחיל החינוך, למדה קולנוע, עבדה במזרח אפריקה עם ארגוני סיוע בינלאומי, בעיקר בטנזניה. הסרט הוא מסע אישי כואב ומרתק, המגולל את סיפורה האישי, ובו התעללות מינית על ידי אביה. הסרט יוקרן במשכן העירוני, ינחה את הערב אביעד כיסוס, ויש עוד הפתעה בערב. חודש דצמבר, הגענו לחודש דצמבר, זה חודש בנושא ניסים, זה חנוכה, אני מקווה שלכולם יהיו ניסים. בחודש דצמבר תהיה הרצאה של גברת שולמית גרוסמן, שגם היא נמצאת כאן איתנו, בנושא ניסים בחוכמת האישה. וזה הזמן לתודות. אז סקרתי את השנה, ככה ביאף, שנה עמוסה, גדושה באירועים. וכמובן שהשנה הזאת במועצת נשים לא היינו מגיעים לפעילויות האלה ולהישגים. קודם כל תודות לראש העירייה, מר זאב בילסקי. הוא ראש העירייה. השנה השנייה הזו הסגנית שלו, גברת רונית ויינטרוב, השותפה שלי. שותפה, חברה, אצלנו זה גם נשיקות וגם מריבות וגם כל בוקר אנחנו מדיינות מה אנחנו עושות במהלך היום. הגברת גליל דבי מרץ, מנכלית העירייה, היא מנהלת אגף התרבות, מנכלית העירייה שנבצר ממנה להגיע, הגברת מיכל ירשנגרי, סמנכלית מנהל וקיימות, הגברת פרי נתיב שנמצאת פה איתנו. חברתי והשותפה שלי והדבר המדהים שקרה לי בשנה האחרונה שהיא שותפה לעשייה, הילד דליות, היא בעצם היועצת של ראש העיר למעמד האישה. ובנוסף היא חברה שלי הרבה שנים בתחום החינוך והעשייה החינוכית המדהימה שלה. תודה ענקית גם לחברה שהולכת איתי הרבה שנים והיא היועצת הפוליטית, שוש לוין. החברות שלי, חברות המועצה, החברות במועצת הנשים, אני לא רוצה כאן לשכוח אף אחד, למה אני כבר בגיל שכבר התחלתי לשכוח. אז כל החברות, כל החברה שהגיעה מאפריקה, שהגיעה במיוחד לאירוע, שזו טלי שמר, ועוד ועוד ועוד. תודה מיוחדת. הסתובבתי בעיר, הסתובבתי בחינוך, וראיתי איזושהי תמונה מדהימה. ושאלתי מי צילם את התמונה ואמרה לי אחת המזכירות, לא אגיד מי, הצלמת היא, קוראים לה קארול, והיא נדבה לנו למחלקת תמונות. אמרתי, נתני לי את הטלפון, והיא נתנה לי את הטלפון, ואלה התמונות, היא מצלמת פינות נידחות מרעננה, וגיליתי שבעצם יש לה כישרון, היא עולה חדשה מצרפת, לא כל כך חדשה, כמה שנים, ואימצתי אותה למועצת נשים. והיא עכשיו תפסה כל אחד מכם בזווית הנכונה. ואנחנו נעלה את התמונות האלה. קארול, בואי, אני רוצה להציג אותה. יש לנו מציגות גם של העולה מצרפת. וזו קארול. ותודה לך, תודה ענקית. הכרתי לה גם את הארכיון, כי היא מאוד אוהבת את האנטיקסט ואת הווינטג' למיניהם. אז זה יהיה החיבור, כבר החלפנו טלפון. זאת המטרה של מועצת נשים, לעשות גם את החיבורים. הגעתי הראש העיר למרכז קליטה לפני 27 שנה. ומהיום הראשון, אף כמובן, אני
ואני ממשיכה לאהוב את העיר, ואני מצלמת כל פינה ופינה. וזה הגיע לאוזן של מתי, הקדוש ברוך הוא רצה שיקראו אותה. אני רוצה גם לברך את חברתי שיש לה היום יום הולדת, ובמקום לחגוג היום עם החברים ועם החבר, אז היא באה לפה כי היא קיבלה איומים. ברכה גנות, מזל טוב ליום הולדת. ואי אפשר בלי לסיים עם הכי הכי צמודה אליי כמובן, יש לי כמה צמודות, אבל קודם כל הצמודה הצמודה, לי, לי. לא, בואי רק כאן לידי, את חלק ממני. לי בעצם, היא מארגנת את הכל, זה הכל, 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 היא פשוט. ואת המיילים הנהדרים. והמיילים, והרוגע, והמסירות, המסירות לתפקיד. אני רוצה להודות, יש שם באמת כל כך הרבה חברות שעזרו במועצת אנשים לאורך השנים, אני לא רוצה ממש להעליב אף אחד, אבל יש את הקבוצות ויש את ראשי הקבוצות, יש את יעל ואת שלי ואת המנהלות ואת היועצות ואת החברות שלי מבית הספר, שגם הן כל פעם שאני מגיעה לתשובה לא מעודדות אותי, והמזכירות המיתולוגיות של בית הספר, והחברות מהפוליטיקה שהיום, דרך אגב, יש היום מפגש במפלגת העבודה והם באו לפה. והם באו לפה, אמרו, לא רק בגללך, מה אתם, בגלל זאבית. לא, לא, יש שם עלייה לרגל של חברי כנסת. ואולי גם רויטל תבוא לברך כאן, רויטל סואט, שהיא תושבת העיר רעננה. אסיים במשפט שאמרה אופרה... אופרה, כן. בואו תיכנסו פנימה. נורא מפריש אתם שם. בואו לכאן, בואו. הערב הוא ארוך, לא כדאי לעמוד. כשנולדה ענייה מרודה במיסיסיפי השחורה ועשתה דרך ארוכה לפסגת התקשורת בארצות הברית. האישה הראשונה בהיסטוריה, המפיקה תוכניות אירוח. האישה האפריקנית-אמריקנית הראשונה שהייתה למיליארדרית. הסוד הגדול בחיים הוא שאין סוד גדול. אפשר להשיג מטרה שהיא אם מוכנים לעבוד. ובקריצה, אצטט את מרגרט תאצ'ר שאמרה, בפוליטיקה אם רוצים שמשהו ייאמר, יש לבקש מגבר. אם רוצים שמשהו יעשה, יש לבקש מאישה. השנה הטובה מבורכת, מלאת עשייה ממני אליכם, שנה של בריאות לכם ולמשפחות, וכעת אני רוצה להזמין את ראש העירייה, את זה בפי הזמן. שרק יומה. אבל מה את רואה לא עושה? אבל מה את רואה לא יחיד? הוא ובני היחידים. תודה לבני, איפה תודה לבני? באתי היקרה, כשאני מסתכל פה, מסביב, כל הזמן בלב אני אומר, רק מתי יכולה. זה משהו, כמו החלילן מהמלין, כולנו הולכים אחרי מתי, לא יודע מה שהיא אומרת, כולם באים.